דבר, מה זאת אומרת מתענג על החוויה הזאת? הכוונה הוא כל פעם חווה מחדש את אותה חוויה. יש חוויה אחת בעולם, אחת ויחידה, שהיא התאחדות עם המציאות, שהתודעה מתאחדת עם המציאות, שתחושת האני מתאחדת עם תחושת מעבר לאני ולא אני. לא אמרתי שאני מתאחד עם הלא אני, אמרתי שאני מתאחד עם מה שיש מעבר לאני ולא אני. שהשכל מתאחד עם מה שיש מעליו, עם האין שכל, אוקיי? עכשיו, הדבר הזה הוא הדבר היחיד בעולם שאם תשיגי אותו, הוא לא ישלם אותך. הוא לא ישלם אותך, יהיה לך אותו לנצח נצחים ולא יחסר לך דבר. אוקיי? עכשיו, מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אז בצד השכל אפשר להבין שזה נכון. כי מאחר שאתה נמצא בדבר שהוא מושלם, אז זה מושלם. כי ההגדרה שלו שהוא מושלם. אתה יכול עכשיו להתחכם ולהגיד, אבל אם הוא מושלם, זה אומר שיש בו חיסרון, סיפורים ועניינים, אבל בכל מקרה, מושלם זה מושלם. עכשיו, הרעיון הוא כזה, למצוא עניין בחיים, מציאת העניין מתרחשת באופן אמיתי, שימי לב, מציאת העניין באופן אמיתי, לא באופן מלאכותי, מתרחשת רק אחרי שמצאת כבר את האהבה שלך למציאות. ואז, אחרי שמצאת את האהבה שלך למציאות, עכשיו מצאת את הדבר שאתה תמיד רוצה אותו, ואז מה שאתה עושה במשך היום זה פשוט כל הזמן. מתרחק, מתקרב, מתרחק, מתקרב, רצו בשום, כמו עם הנשר והמעיין, עם כל הסיפור, אתה מתרחק ומתקרב, מתרחק ומתקרב, מתרחק ומתקרב. מה זה אומר פרקטית? מה זה אומר מתרחק ומתקרב? זה אומר שתחשבי שאת אלוהים בכבודו ובעצמו, את בכל רגע חובה. עכשיו, יש את המקום שאת לא יודעת שאת קיימת ואין מה לדבר על זה, ויש את המקום שאת יודעת שאת קיימת ואת חובה, בחירה, חופשית. אני יכולה לבחור לא לדעת שאני קיימת ולהיות בשלמות, או לבחור לדעת שאני קיימת ואז לנסות שוב פעם לא להיות קיימת. עכשיו, הדבר הכי מעניין בחיים זה לרדוף אחרי התחושה הזאת. זה הדבר המעניין. זה בסופו של דבר, זה מהות הדבר. כי לחקור טקסטים, בסדר, אז הוא התכוון לזה, הוא התכוון לזה, וזה המחויב, וזה האפשרי, וזה המהות, וזה הצורה. הבנו, בסדר, אבל מה זה נתן? מה נתן לי שהבנתי מה מהות הכוונה, ומה, איך הוא אמר את זה? הוא התכוון להגיד ככה, הוא אמר ככה. מה זה נתן? מה זה נתן לי בתחושה? מה זה דגדג? איפה זה לא שינה? זה שינה לי בכלל. חיים שלי קשים, ואם אני מבין מה הוא התכוון, איך זה שינה לי את החיים? מה שאני מסביר לך, אבל זה כזה דבר. ואת זה יש באחד הוידאויים, ואחר כך אני אפנה אותך גם לראות אותו. בכל דבר בעולם, בדרך כל תהליך, אם את תסתכלי פנימה, איך תסתכלי פנימה? עם השכל. אם תסתכלי על כל תהליך בעולם עם השכל שלך, אז בסופו של דבר תמיד תגיעי לאותו אין שכל, לאותו אין שכל. זאת אומרת, לדוגמה, תראה פה נגיד עכשיו עת. תראה עת. אני יודע לך, תסתכלי על העת. תסתכלי על העת. זה מעניין, תסתכל על העת. עת. אבל אם היית מסתכלת על העת, ושואלת את עצמך, למה העת מונח ככה ולא אחרת? למה הוא בצורה כזאת ולא אחרת? למה יש לו קו כזה ולא כזה? למה יש לו ככה ולא ככה? למה זה ככה ולא ככה? מה הוא עשוי? עכשיו, אם היית שואלת את זה, אז זה גם היה מתיש אותך, זה גם היה מעניין אותך, זה גם היה משענן אותך, זה גם הרבה דברים. אבל, אם היית עושה את זה עד לעומק של הדבר, 100% שהיית מוצאת בזה עניין. למה? כי בסוף היית פוגשת את חוויית השלמות. 100%. עכשיו, מה אני בעצם בא לומר לך? אני אומר לך שאני לדוגמה, שאני קורא טקסט ואני מנתח אותו, אז מה שכיף לי זה לא ניתחתי את הטקסט. מה ניתחתי את הטקסט, הוא התכוון כך, הוא התכוון כך, זה לא הדבר. הרעיון הוא שכל התהליכים שאתה רואה בעולם, אם אתה מספיק חכם, אתה רואה שהם בעצם השתקפות של התהליך הראשון. ואם אתה מבין את זה, אז בעצם אתה רואה שאין הבדל בין יש להם, ואתה רואה את זה כל פעם מחדש. כשאתה מנתח טקסט, אתה בעצם, אם אתה לא חכם כל כך, אז אתה בכלל מנסה להבין מה כתוב. אחרי שהבנת מה כתוב, אתה מנסה להבין מה זה אומר, ומה המשמעות פנימית, ומה פה, ומה המהות, ומה הצורה. אבל אם אתה חכם, והבנת איך זה עובד פעם אחת, אני אומר לך את הדברים כפי שהם, זה מה יש, תגיד לי זה קשה, זה אכזרי, זה בלתי אפשרי, אני אומר לך מה יש להציע בתפריט, זה מה יש.
אם פעם אחת הבנת את הפרינציפ של המציאות, עכשיו את בעצם, מה שנשאר לך לעשות עד סוף הזמן, זה לחזור על מה שהבנת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אין סוף פעמים, ובכל פעם לנות מחדש. יש דבר, אני אסביר פעם שהוא טוב, כשאת נוגעת בו, אין שום חיסרון. חוץ מחיסרון אחד, מה החיסרון? לא, אני אסביר לך. כשאת נוגעת בו, אין שום חיסרון. ואם תישארי בו, אין שום חיסרון. אבל מהצד שאת מתרחקת ממנו, אז כשאת נוגעת בו יש חיסרון. מה החיסרון שטוב לך ואת לא יודעת שטוב לך? כל כך טוב לך שאת לא יודעת שטוב לך, זה החיסרון. החיסרון של השלמות, החיסרון היחיד של השלמות, זה שאי אפשר לדעת שטוב מרוב שטוב. זה החיסרון. עכשיו, כשאת בתוך הטוב, לא אכפת לך שאת לא יודעת שזה טוב. זה טוב לי, מה? כאילו, את אפילו לא, את אפילו לא שואלת את עצמך, טוב לי, לא טוב לי? לא שואלת. אבל מהצד שלנו, של השכל, אז להיות שרק טוב לך זה חיסרון. מה החיסרון בזה שרק טוב לך? שאתה לא יודע שטוב לך. ולכן, עוד פעם, מהצד שאתה שם, אין שום חיסרון. מהצד של השכל שלנו, אז להיות רק שם, זה חיסרון, כי טוב לך, ואתה לא יודע שטוב לך, ולכן מהצד הזה, אתה מתרחק קצת מהטוב בשביל להתקרב מחדש. ואתה נזהר, מה נזהר? לא להתקרב יותר מדי, כי אם אתה תיכנס פנימה, אתה עוד פעם תדע, לא תדע שטוב לך מרוב שיהיה לך טוב. לכן אתה מתקרב כדי שיהיה לך טוב, ואם אתה מרגיש שנהיה לך יותר מדי טוב, אתה עוצר, אתה נשאר בחוות החיסרון, שזה אומר נשאר באמת יחסית, נשאר בצמצומים, נשאר בדמיונות, ואז אתה נותן לצלך אופציה להתקרב עוד פעם. זה הסיפור, וככה זה ממשיך עד אין סוף. ובמה אתה מתענג בעצם? מה נותן לך עניין בחיים? שאתה בכל פעם חווה מחדש התרגשות, מזה שאתה פוגש את עצמך, מזה שאתה מתאחד עם המציאות, מזה שאתה מתחבר למציאות, וככה כל פעם אתה חווה את זה, בלבושים שונים, בסיפורים שונים, בעניינים שונים. זה הסיפור. עכשיו, מי שלא הבין את זה, אז הוא באמת בבעיה. מה לעשות? רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, או במילים אחרות להתחדש, להתפעם, להתרגש, מה שזה לא יהיה, צריך להגיע לארץ ישראל. רק אם אתה תבין פעם אחת את הבינגו של הבסוף, רק אז אתה יכול עכשיו להשתעשע במשחקים, כי כל המשחקים מזכירים לך את השורש. לדוגמה, נניח שהיית מכירה מישהו והיית מאוד אוהבת אותו, והכי אוהבת אותו בעולם, וכשאת איתו לא חסר לך שום דבר, אז יש מצב שאת כל כך אוהבת אותו, עד כדי כך שכל מה שאת רואה בעולם מזכיר לך אותו. יפה. זה המטרה הסופית. שיש אמת אחת, שכשתמצאי אותה, כל הדברים בעולם יזכירו לך אותה. ולא יש שום דבר בעולם שלא יהיה קשור אליה. ואין דבר כזה, זה מעניין, זה לא מעניין. בצד האמת, אין דבר כזה, זה מעניין, זה לא מעניין. אלא מה? שאם אתה תגיד, אין דבר כזה, מעניין, לא מעניין, אז הכל יהיה מעניין, ואז אתה לא יכול לדעת שמעניין. לכן אתה עושה משחק, ואתה אומר, אוקיי, בוא נגיד שזה לא מעניין, וזה כן מעניין. אז נוכל להתעניין ולראות שאין הבדל ביניהם. זאת אומרת, הסיבה שאני אומר על דברים שהם לא מעניינים, זה לא כי הם לא מעניינים, בכל דבר אפשר להתעניין, אלא מה, שאם אני אגיד שהכל מעניין, אז אני הכל יהיה טוב, ואז אני לא יודע שטוב, ואז לא יהיה חסר שום דבר. אלא מה, שמצד שיש שכל, להגיד שהכל טוב, ולי לדעת שזה טוב, זה בעיה. ולכן, אתה אומר לא, אז בוא נגיד שזה לא מעניין, שזה כן מעניין, ועכשיו נייחס לזה משמעות ונפעיל את השכל, ואז נבין עוד פעם שאין הבדל ביניהם, ואז עוד פעם נגיד שיש הבדל, ואז עוד פעם נחפש, עוד פעם נגיד שאין הבדל, וכו' וכו'. זה הסיפור. ואם היית מבינה את זה, היה לך הרבה עניין בחיים, הרבה מאוד עניין, כי לא חסר במה להתעניין, לא חסר במה להתעניין. כל דבר שאת חווה, שזה חסרונות, מה שאמרתי לך, לא חסר חסרונות, כל דבר יש בו חיסרון, ואם את נכנסת פנימה לתוכו, את בכל פעם חווה מחדש את חוויית השלמות. את מבינה אותי? מה היה בזה? אני הבנתי שיש דבר אחד ויחיד שיכול להסב לנו עניין ועונג אינסופיים, זה התחברות להרגשת האהבה למציאות. המציאות זה כל דבר ודבר, ויש נוסחה, אתה לא השתמשת במילה הזה, אבל okay. יש נוסחה שהיא בכל דבר ודבר חוזרת לנוסחת הבריאה, נוסחת הבראשית. מבנה סטרקצ'ר, אני אגדיר את זה כסטרקצ'ר שכלי, כמבנה שכלי. וברגע שהבנת את זה,
ובכל דבר ודבר אתה רואה את זה, אתה בהרגשת עונג בלתי פוסק. עכשיו, אם היית רק בהרגשת עונג בלתי פוסק, לא היית יודע שאתה בעונג. לא, פה אני אמרתי שיש שני צדדים עכשיו. אם היית רק בהרגשת עונג בלתי פוסק, אז מהצד שאתה שם, לא חסר לך כלום? כן. מצד שאתה לא שם, יש בזה חיסרון. מצד היחסי יש חיסרון, כדי שהוא נוכח שאתה בעונג, כי אתה לא יודע להשוות את זה לכלום. ואז, כדי להישאר בעונג, אתה צריך לדמות, מעניין אם זה כוח המדמה, אתה צריך לדמות לך חסרונות, כדי שאתה תחזור ותיזכר כביכול בכל דבר מהו העונג. ואז כשאתה חוזר, אתה נזהר לא להתענג ב-100%, כי אם אתה תתענג ב-100%, עוד פעם נעלמת. עוד פעם נעלמת. אז אתה מתי ולא מתי. יפה, ומה אתה עושה כל היום? את זה? מתענג. מה זה אומר פרקטית? בשכל אתה רץ פנימה, כמעט מגיע לסוף, עוצר, חוזר אחורה, רץ פנימה, כמעט מגיע לסוף, עוצר, כמה כל פעם. כי אם אתה תיכנס עם השכל יותר מדי פנימה, אתה לא תדע שטוב לך, אתה לא תדע כלום. לכן תיכנס פנימה, וכשאתה מרגיש שאתה מתקרב, אז אתה כאילו לוקח צעד אחד אחורה, וזהו, משהו כזה. למעשה, אם הייתי שמה, אם הייתי במקום הזה, אז הייתי צריכה להשכיח מעצמי משהו כדי לחוות עונג? סוג של. הייתי צריכה לחוות סוג של שיעמום כדי להרגיש את העונג? כן, כדי להרגיש אותו מחדש. אבל מה ההבדל? שאז את כבר יודעת, שאז את כבר יודעת שלא באמת רע לך. כי את יודעת שבעצם את כאילו זוכרת שבעצם מצד האמת אין שום חיסרון. ואת רק משלה את עצמך שיש חיסרון כדי לגלות עוד פעם שאין שום חיסרון. משחקת בנדמה לי. כן, אבל זה לא נדמה לי מה שאת מזלזלת בו, זה נדמה לי של אלוהים. זה נדמה לי של אלוהים, בסדר? זה לא נדמה לי. למרות שזה טוב שאתה משחקת בנדמה לי מזלזלת, כי אז מתעוררים בעצם רגש לענות לך, ואז אני... טוב, עוד פעם התחלנו עם השטויות האלה. טוב, מה זה אומר לגבייך? מה את מבינה מהשיחה הזאת? אני הבנתי אותך גם קודם ככה. ממה שאני מקשיבה לך, ואני מקשיבה לך די הרבה. מה זה אומר פרקטית? פרקטית שאני מסתכלת גם על... זה אומר ככה, מצד האמת, שנייה, מצד האמת, לשבת לנתח... טקסט, אני כדוגמה, כמשל, לשבת לנתח טקסט, ורגע, למה הוא כתב את המילה הזאת? למה הוא כתב את המילה הזאת? מהיבט מסוים זה מעניין, מהיבט אחר זה משעמם. בסדר? זאת האמת. זאת האמת. אוקיי? אבל, אני מסביר לך שאם אני אגיד לבן אדם, תיקח את הטקסט, ותראה לי איך בתוך הטקסט הזה אתה יכול לראות שאין הבדל בין יש להן. איך בתוך הטקסט הזה אתה יכול לראות את אלוהים. הוא לא מבין מה קשור בכלל. זה ביבי נתן נאום בזה, מה זה קשור עכשיו לאחדות? מה זה קשור לזה שאין הבדל בין יש לאל? מה זה קשור לזה שהמציאות מושלמת? איך מתוך הנאום שלו אתה יכול להגיע למסקנה שהמציאות מושלמת? איך הגעת לזה בכלל? מה הקשר? בסדר, אתה אומר לו, קח את הנאום, מה הבנת יפה עכשיו? מה המהות, מה הצורה, מה המחויב, מה האפשרי וכו' וכו', הבנת יפה. עכשיו, את מה שהבנת, שזה לא עשינו, את מה שהבנת, עכשיו אותו תסביר לי מה המהות, מה הצורה הזה. הבאת לי פירוש יפה. עכשיו עוד פעם מה שפירשת, תסביר לי את זה עוד פעם. מה המהות, מה הצורה, מה הפנימי, מה החיצוני, מה השורש, מה הסיבה, אתה יודע. הגעת לי לפירוש מעמיק, יפה. עכשיו את זה תסביר לי עוד פעם. מה המהות של הפירוש הזה, מה השכל של הפירוש הזה, מה עומד מאחוריו, על מה מבוסס, על מה עומד אישה, יפה. הגעת לפירוש, תסביר עוד פעם. עד שבסוף אתה תראה שאין הבדל בין יש להם, ואז אתה תחווה שלמות. אבל כדי להביא אותך למצב שאתה יכול לעשות את המהלך הזה, תתחיל בלקחת את הטקסט החיצוני ולהסתכל לתוכו פנימה. אתה מבין את הכוונה? יש כמו שכבות. ביבי נתן את הנאום, כי זה בהקשר של הנאום של... זה לא למעשה פרקטלי? זה לא למעשה כמו פרקטלי? זה למעשה כמו הרבה דברים. לא. כן, כן. תשובה כן, כן. האם זה כמו? כן. עכשיו תסתכלי על פעם, תראי. בעיקרון זה ככה, מישהו, נגיד, את ראה פה... או רכיבים של המיץ. כתוב רכיבי מיץ. איך את יכולה מתוך זה שתורת רכיבי המיץ לחוות חוויית התפעמות? איך? מה זה קשור? זה רק רכיבים של מיץ. מה אני יכולה לפעול? אז אני אומר לך, שאם את תקחי רכיבי המיץ, ותתבונני בהם. מה כתוב בהם? מה זה אומר הדבר הזה?
למה זה, למה כתוב שזה לא חומרים משמרים? מה זה אומר? מה זה חומרים משמרים? לא במובן החומרים משמרים זה חומר כזה וכזה. מה המשמעות של חומרים משמרים? מה תכליתם של החומרים המשמרים? למה יש חומרים משמרים? למה אין חומרים משמרים? מה היתרונות של חומרים משמרים? וכולי וכולי, תגיד לתובנות כלשהן. ואם תקחי את התובנות האלה ותעשי עליהן בדיוק את אותו תהליך, אבל מה המשמעות של זה שבכל דבר יש יתרון? מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? אז תגיד לעוד משהו, ואם תעשי עליו עוד פעם את, את המיפוי הזה של מהות, צורה, יחסי מוחלט, את תגיעי בסוף, בשכל שלך, לאין הבדל בין השלם. ואז תחווי שלמות. אם יש לך שכל מהיר, וזה אומר בעצם שיש לך מעבד מאוד חזק, אז כשאת רואה את זה, את ישר מגיעה לסוף. אז בשנייה אחת, כאילו ישר את קופצת לסוף, וזהו. ואם יש לך מעבד איתי, אז את אומרת, לא הבנתי, זה משעמם אותי, אני לא רוצה את עניין, לא יודעת מה אני רוצה מעצמי, כל מיני כאלה. ולמה בן אדם אומר משעמם? כי בתת מודע יש לו השוואה לדבר מעניין, כי הרי אם לא היה מעניין, לא היה משעמם. עכשיו, מה הדבר המעניין שאותו בתת מודע מחפשת, שאם הוא לא היה, אז במילה גם לא היה משעמם? הדבר הזה הוא החוויה הזאת שאמרתי לך שיש אותה בסוף. אם בתת מודע שלך לא היית מחפשת את החוויה הזאת, או חוויה כזאת, לא יכול להיות משעמם לך, כי אם באמת הכל משעמם, אז כבר לא משעמם, כי אין אפשרות לדבר משהו מעניין. עכשיו, קחי את כל החוויות המעניינות שלך שהיו לך בחיים ותתבונני מה היה מעניין בזה. התחווי שהיה מעניין בזה חוויה של התגלות, לא, למה גם הרפתקה? כן, אבל למה הרפתקה הייתה כיפית לך? למה? היה חידוש. למה? איזה סוג של חידוש? אם היו מביאים לך קוס קולה, מביאים לך קוס קולה חדשה, זה גם מה זה? קוס קולה אחרת, אותו? לא, זה לא נכון. אז כל דבר זה חידוש, אם בעצם החידוש שמח, אז כל דבר הוא חידוש. נכון. לא, אבל לא כל דבר מעניין אותך. אני בא להגיד שגם בחידוש יש מאחוריו שכל, יש בכל אחד מהדברים שעניינו אותך עד היום בחיים, הייתה לך התגלות שכלית בדבר. זה לא סתם עניין אותך. הייתה התגלות שכלית, היה משהו שכלי שעניין אותך. לא סתם משהו אחד עניין אותך, משהו אחר לא עניין אותך, הייתה סיבה. ואם תמצאי את הפרינציפ של מה שעניין אותך, אז אחר כך אפשר לשכפל את זה. עכשיו, מה זה אומר לגבייך, פרקטית? זה אומר שאת יכולה, אם תרצי, לקחת את הדברים לתשומת ליבך. אם תרצי, את לא חייבת. זה מושלם איך שאת. אבל אם תרצי, את יכולה לקחת את הדברים לתשומת ליבך, להתחיל להתעמק בדברים, ולהתחיל להזיע, ולפצח עם המוח שלך דברים, ולעשות את זה כמו לדוגמה, כל דבר. את נגיד לוקחת דף של בית משפט פסק דין, נגיד, ורוצה לנתח אותו. מה זה דבר? לנתח אותו, להסתכל. מה המהות של הדבר, מה הצורה של הדבר. אז את יודעת לעשות בשתי שניות. יפה. עכשיו תעשי את זה יותר עמוק. תסבירי את זה ברמה של מילים, מה המשמעות של כל מילה במשפט, איך כל מילה משפיעה על המשפט. להעמיק, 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 וכל דבר שאת רואה, לראות איפה זה, איפה לדוגמה זה נמצא בתוכי. איפה בתוכי יש את התהליך הזה? איפה בתוכי יש את התוספת של המילה הזאת? עכשיו, כשאני אומר לך, תמציא איפה זה בתוכך, זה בעצם אומר להעמיק עוד יותר. כי כדי לקחת טקסט של בית משפט ולראות איפה הוא בתוכך, את בעצם צריכה להפשיט את הטקסט לרמה מספיק מופשטת, שזה גם יהיה אפשרות להיות אנלוגיה אלייך. גם שאומרים, תראה איפה זה קשור אליך, זה בעצם עוד סוג של הפשטה. כי כדי לקחת משהו שלא קשור אליך ולקשר אותו אליך, צריך בעצם להפשיט אותו מהלבוש, לראות את המהות, ואז הוא קשור אליך, כי במהות זה מתחבר. הרעיון זה להסתכל יותר פנימה, יותר פנימה, יותר פנימה. נגיד, את אומרת, אוקיי, מה מהות הפסק דין? X. אוקיי, ומה המהות של המהות של הפסק דין הזה? מה המהות של המהות של המהות של המהות? מה המהות של המהות? מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? מה המשמעות? מה המשמעות? לא אתה, את. להבנה. אני. לא אתה, אתה. אני מגיע למקום אחר. אני מגיע להבנה שאני עושה הבחנה בין יש להם טוב ורע. כן, כן. שמעתי את הסיפור הזה. את זה קראת אצלי בספר. ומה זה קשור? איפה קראתי את זה? כי את לא באמת הגעת לזה. אז מה זה? מה ישבן? איך הגעת לי לישבן בכלל? את עכשיו לוקחת פסק דין, את יכולה להראות לי ממש לבוש, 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 איך הגענו לישבן הזה? לא,
חושבת שכן. למה אני חושבת שכן? כי אתה מעורר לי את הביטחון העצמי להגיד כן בוודאות. כן בוודאות. מה? כן בוודאות. אז למה לפני רגע אמרת לי חושבת? אמרתי לך למה. אתה יושב עם החינוך הציני, עם הבעיה זכוכה. למה? אני אסביר לך למה אני מתכוון. כי זה כתב ספר, ואת לא כתב ספר, אז תשתקי. אני לא אומר כלום. סתם, תקשיבי. אני רגע רוצה להגיד לך משהו אחר, תסתכלי. כי את מבדילה בין יש להם. פה יש ספר, פה אין ספר. נכון. יש ואין. אני אסביר לך למה אני מתכוון לראות את זה. כשאני שואל האם את רואה את זה, אני אסביר לך מה אני מתכוון האם את רואה את זה. נגיד שיש בן אדם שאומר לך איזה משהו. ואז אחרי שאת מכירה אותו, את כבר יודעת שכשהוא אומר משהו, הוא מתכוון למשהו אחר. אז איך שהוא אומר את זה, את שומעת את המשהו האחר. את לא שומעת את משהו אחר, עד כדי כך שאם הוא התכוון למשהו אמר, את אומרת, לא, אבל אתה אמרת משהו אחר, לא שמעתי שאמרת, אבל מה, אבל אמרתי, לא, לא, אני שמעתי, שמעתי את מה שהבנת, את מה את המהות של הדבר. כשאת קוראת פסק דין, אתן לך דוגמה, את זוכרת את המטריקס? זוכרת שהוא ראה את האנשים, הוא ראה כזה מספרים, קווים? את עכשיו רואה את הפסק דין, מה את רואה מולך באמת? את רואה פסק דין, או שאת באמת רואה את השכלים מאחורה של היש והאין והלבושים והצורות והמחויבים ואפשריים ואיך מחויב נהיה אפשרי ואפשרי נהיה מחויב ומהות, צורה ודימויים באמת רואה את זה ככה? את באמת רואה את זה כמו סכמה כזו? זה באמת שאת יודעת מה שאת רואה? כן, אני רואה תסריט. תסריט לא סרט, תסריט... לא, אבל את רואה תסריט של סיפור. לא, זה לא סיפור. את רואה את זה במובן. האם את רואה את זה במובן? תראי, זה שאת לא רואה את זה כמו שאני רואה את זה, זה ברור. אבל השאלה שלי זה איך אני מראה לך את ההבדל בין הדברים. למה לך מותר להגיד את זה? אם אני הייתי אומר את זה, אתה רוצה, כי אתה אמרת. לא, כי את שואלת אותי את השאלה. אם לא היית שואלת שום שאלה, לא יכולתי להגיד מה שאני רוצה, זה אפשר לזרוק את זה לפח. כשבן אדם בא אומר יש לי שאלה, הוא בעצם אומר יש לי חיסרון. אז מה הבעיה שאמרו לך שיש לך חיסרון? אתה אמרת שיש לך חיסרון. אמת או לא אמת? אם אני אשאל אותך שאלה, תגידי מה שאת רוצה, תגידי לי אתה חמור, אתה טיפש, אני לא יכול להוכיח לך שלא, כי שאלתי שאלה, זה אומר שיכול להיות שאני טיפש, שיכול להיות... אבל אם לא שאלתי שום שאלה, אז אתה לא יכול להגיד כלום, אנחנו אומרים שאתה רוצה, אני אומר זה נכון. לא יש ששאלת שאלה, אמרת אני סתומה, זהו. שם תעודה פה, יש לי שאלה, וזה כאילו אני טיפשה. אין מה יש, לא נכון. לא משנה, זה אותו דבר. לא, זה משנה, לא, זה לא אותו דבר. כי סדומה זה בלי חיסרון ופתוחה סדומה. את מבינה למה התכוונתי. ברור, אפשר לא. עכשיו תסתכלי, אני מנסה להסביר לך כזה דבר, תראי. חוץ מזה, גם ברגע שאת מאשימה את המציאות, אז זה בסדר גם להאשים אותך בחזרה. כי מה את אומרת? המציאות משעממת. אז אם את מדברת על המציאות, אז אני מדבר עלייך, כאילו, את יודעת. את אומרת, המציאות משעממת, אני אומר לך, את לא מבינה אותה. אני מגן על המציאות מפנייך. את באה לאלוהים. או את, אני הנציג של אלוהים, את באת אומרת, דפקו אותי, אלוהים עשה מציאות משעממת. אני אומר, כן, ומי את? את בכלל מבינה מה קורה פה? מה את אומרת זה משעמם? אתה מבין, אני כאילו מגן על המציאות, אני כאילו הסניגור של המציאות, שאני תוקף אותך, אני בעצם מגן על המציאות. אבל אני עושה את השיחה הזאת בתוכי, לא צריכה לך. אני מסכים איתך, אני מסביר לך בדימוי, שבכל פעם שאני אומר מישהו, אתה לא בסדר, אני בעצם אומר, המציאות בסדר. כי אם אני אגיד, אתה בסדר, זה אומר שהמציאות לא בסדר. זה כמו תחשבי שאת נגיד מאשימה מישהו, את העד, את ההוא, את הקטגור, אז בעצם את מה אומר לך? מה את כזאת תוקפנית? לא, אני לא תוקפנית, אני מגנה על השני. בא בן אדם אומר, תראה את המציאות הזאת לא מעניינת אותי, החיים, אני אומר לו, כן, ואתה בכלל התאמצת להבין אותה, אתה לא מבין אותה, אתה לא אומר, למה אתה מאשים אותי ולמה את מאשימה את המציאות? אם את אומרת, אין לי שום בעיה עם המציאות, שחרר. אם היית אומרת לי, תקשיב, אני עושה הסכם שלום עם המציאות, אני מקבל אותה איך שהיא, לא מתלוננת כלום, אין לי שום חיסרון. היא תהיה משעממת, משעממת, מעניינת, מעניינת, לא מתלוננת, אני אפילו לא יודעת מה זה משעממת, אין לי, לא יודעת כלום. לא שופטת, לא מביעה דעתי, לא מעבירה ביקורת. אוקיי, אין שום חיסרון, אבל אם אני חייב להתחכם, לא, המציאות משעממת, המציאות מעניינת, זה מעניין אותי, זה משעמם אותי, זה טוב, זה רע. אבל אחרי להעביר ביקורת, עושה להתחיל גם עלייך להעביר ביקורת. זה הסיפור. רק שתביני שגם כשאני מאשים אותך, אני כאילו מגן על המציאות סוג שלי. כאילו לא, לא, זה לא רק מתוך רוע, זה גם מתוך טוב כזה, כלפי המציאות. עכשיו תסתכלי, תראי. אני מנסה לומר כזה דבר.
מה רמת העומק של הדברים שאת רואה? וזו לך מה אני מתכוון, הרי כפי שאת מכירה אותי, אני יכול לקחת את הפסק דין, לקחת שאלה שבן אדם שאל, לא משנה מה השאלה שהוא שאל, לא משנה מה הפסק דין, ולהראות לו, אתה יודע, התשובה למה ששאלת נמצאת בפסק דין. הפסק דין כמשל, בסדר? זה שאני יכול לעשות את זה, זה את יודעת? מה השאלה שלך? משהו. מה הפסק דין אמר? משהו. עכשיו בוא נראה איך, איך הפסק דין הזה, אם נעמיק בו, בסוף נראה שבעצם כתוב בו התשובה למה שאתה שאלת. או תשובה, לא, התשובה או תשובה למה שאתה שאלת, לפחות תשובה יחסית. זה נקרא חשיבה מופשטת, שאתה באמת רואה את זה כל כך מופשט, אתה כאילו מפשיט את הפסק דין, מפשיט את השאלה לכל כך עמוק, עד כדי כך שאתה ממש רואה, פה יש שאלה, פה יש תשובה, הנה זה עונה אחד לשני. עכשיו, את מסתכלת על זה ברמת עומק כזאת? אוקיי, מה האמת? אפשר לבחון אותך? בוא נבחן, בוא נבחן, שבצוי. אוקיי. עכשיו, מה ההוכחה שמה שאת אומרת בסוף זה לא נכון? מה? כי אם זה נכון, אז היית רואה בפסק דין את התשובה לשאלה שלך. נכון, אבל... אין נכון. יש לך שאלה? נשארו לך שאלות על המציאות? כן. ראית בפסק דין את התשובה? אני רציני איתך עכשיו, תהיה איתי. נו. אז על מה נדבר איתך? את יכולה לבוא להגיד לי סתם דברים אחרים, אחרת... זה... רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. מה האמת? מה האמת? על מה אני אדבר איתך, או שאין לך שום חיסרון, אתה רק עשית לי טובה, אמרת, אני חייב לשאול אותו שאלה כדי שאין למה לשוחח איתו. זה לא בשבילך בכלל, אני לא רואה אותך, אני מדברת איתי על... מה האמת? יש לך תחושת חיסרון? כן. יפה, זה אומר שיש לך שאלה לא פתורה, נכון? נכון. יפה, אז זה לא... אז עוד לא מצאת את התשובה לכל השאלות, נכון? אז עוד לא עמק מספיק להבין את המנגנון. יש לך חיסרון? כן. לא קשור אליי, אני לא פה, אני יצאתי, הלכתי. יש לך חיסרון? כן. החיסרון הזה אומר שיש לך שאלה לא פתורה. אבל זה לא מדויק, רגע, בואו ננסה להגיד את זה מדויק, אוקיי? המדויק הוא, ואני לא רוצה להשתמש כרגע באמת ולא באמת. המדויק הוא, שיכולתי גם לא לבוא אליך. מה זה קשור אליי בכלל? לא קשור אליך, אני מדברת על חיסרון. עזוב אותך, צא. אבל החיסרון עדיין היה קיים. כן, זה מה שאתה שאלה לא פתורה. אם היה בא לי. תראי, אני מנסה להסתלבט עליה עכשיו, מה את עושה לי דאורן שלי, מה בא לי על החיסרון, אם לא היה לי חיסרון? לא, לא, אני מנסה להגיד לך שבמקום שאני נמצאת בו, זה לא כל כך משנה, זה מה שמשעמם לי. אתה לא מבין כל כך מה אני אומרת לך. תקשיבי, היה אחד שהיה לו מאוד טוב, היה לו כל כך טוב, שהוא לא יודע שטוב לו, אבל זה לא הפריע לו, כי היה לו טוב. זה המצב שלך? לא שינה לו כלום, הכל היה טוב, אבל גם לא אכפת לו שלא משנה לו, כי היה לו רק טוב. לא, אני עד לא אכפת לו מניע. יפה. עד לא אכפת. יפה, את אומרת, אני עד פי הבאר, לדעתי, אבל אין מים בבאר. משהו כזה. סתם, מה אני מסביר? אני מסביר אומר, תראי, אחרי בסופו של דבר, מחויב המציאות, שאת לא הצלחת להעמיק במציאות, עד המקום שראית שאין הבדל. כי אם בכל דבר, אם שהיית לוקחת פסק דין, היית מול עינייך רואה, ממש כאילו היה קופץ לך כזה, כאילו איך... כאילו היה קופץ לך כאילו מהות, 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 עד אין הבדל בין יש להן. אז איך יכול להיות לך חיסרון? לא יכול להיות לך חיסרון, כי את רואה שאין הבדל בין יש להן, אז מאיפה יכול לבוא לך חיסרון אם אין הבדל בין דבר לדבר? את לא באמת בשכל שלך רואה לתוך הדבר. אם את לוקחת משהו, צורה, מסתכלת פנימה על המהות שלה ועל המהות שלה ועל המהות שלה ועל המהות שלה, אם את באמת יש לך חשיבה מופשטת, את באמת רואה את זה עד הסוף, בסוף אין הבדל בין יש להן, אבל אם השכל שלך מתחבר לאין הבדל בין יש להן, אם הוא באמת מתחבר לזה, אז איך יכול להיות לך חיסרון? אם יש לך חיסרון, זה אומר שאת לא רואה את זה מספיק עמוק. אבל אני לא מבינה מה אתה אומר, קטונתי, לא מבינה. את לא מבינה, את לא מבינה מה אמרתי? לא, אני לא מבינה, בן אדם, באותו בן אדם, יש לו שכל, והשכל רואה צורות, רואה סיפורים. הוא לא חי רק בתחושת אין חיסרון. במקרה שאתה מתאר... אבל לא היה לך חיסרון מכך שיש לך חיסרון. כי ברגע שהיה לך חיסרון מכך שיש לך חיסרון, את רואה שלא מדבר יש להם ולא היה לך חיסרון. אז אתה מדבר על אדם שאין לו חיסרון. שיש לו בכל רגע נתון את הבחירה להיות באין חיסרון, ואז הוא לא מתלונן, זה שיש לו חיסרון. כי הוא ממציא לעצמו חסרונות. לא, חסרונות הוא בסדר, אבל אני בא להגיד משהו אחר. אני בא להגיד משהו אחר, שהוא בכל רגע נתון יכול לראות שאין הבדל בין יש להן ולצאת מהחיסרון. בסדר, זה כבר דיברנו, הבנו. אז אני אומר לך, הבן אדם הזה הוא כדי להתנהל, אוקיי? להתנהל ולא לשבת בלי לזוז,
הוא ממציא חסרונות. אני אשאל אותך שאלה. הוא ממציא. אני אשאל אותך שאלה. רגע, רגע. פעם שאלה. אהבת מישהו? פעם. פעם, לפני, מתי? לפני 50 שנה, 60, 70, סתם. אהבת מישהו, אוקיי? עשה לך טוב כשאהבת אותו. זה היה שבמקום המילה, 68 שנים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כשאהבת אותו, היה לך טוב, תקופה קצרה לפחות. כן? אוקיי. אני לא יודעת לאהוב, זו תחושה נפלאה. יפה. אני כל הזמן אוהבת, סתם צחקתי. אני שמח מאוד. עכשיו, כשאת רואה פסק דין, אם את מתעמקת בו, את מתרגשת, זה מרגש אותך? כן. נו, אז מה הבעיה מלכתחילה? תגידי את האמת. מה הבעיה? שזה משעמם. למה? איך יכול להיות? כי, תקשיב, זה נורא מרגש אותי. לא, מרגש אותך ברמה של אין, כאילו שאת, שמרוב ריגוש, את לא יודעת שאת קיימת, כאילו הנשמה שלך מתאחדת עם המציאות וזהו, את לא קיימת יותר. לא מרגש אותי, טוב, נו, הנה, בסדר, מצאתי בראשית, ב' ראשית, שין, יו, תף, שבת, שלום, א' ברא. לא, לא, לא כזה. זה בדרך כלל בגימטריה. לא, לא, אנחנו לא רוצים כזה. אנחנו רוצים עומק. כן, שמה, שמרוב אהבה למציאות. שמה, איפה שאתה מדבר. נו, אז תקחי לך את זה, אז יש לך את כל המקול הכי לפניך, מה בא לך? תתנגיע לחיים, מה הבעיה? אני מתענגת. נו, אז מה השאלה מלכתחילה? במקום של האחדות אין שאלה. במקום של... נשמה, נשמה, מה, אבל באמת? השאלה שאת שואלת עכשיו היא עצמה מראה שאת לא הבנת מה שאת אומרת. כי מה את אומרת לי? תראה, במקום של האחדות אין שאלה, במקום של זה יש שאלה, נכון? אבל את לא הבנת שאין הבדל ביניהם. את עדיין בנפרדות, כי את עדיין אומרת שיש שני מקומות. תגידי לי, למה אני לא באתי ללך לשאול שאלה, ואת באתי לשאול אותי שאלה? מה ההבדל בעצם? את באמת חושבת שאת שואלת אותי שאלה במקום שאני הייתי שואל אותך שאלה? לא. למה אני לא שואל שאלה? למה את שואלת שאלה? א', מה זה קשור לדיוננו? לא, זה קשור, כי אני מנסה להגיד לך, האם את באמת בכל רגע נתון בוחרת אם להיות בשעמום ובעניין? זאת באמת האמת. אם כן, אז אין שאלה. אז למה את שואלת? אז מה הבעיה? מתי זה משנה אם לה תבחרי לי?